טוב, אני מצלם את הסוויטה שקיבלתי. מדהימה. עם פתח אל החדר, מהאמבטיה. אוי, מקסים. אני אקבל צבע בחוף, אל תדאגו. כרגע יש לי רק בפנים. בכל מקום מראות. פינת הקפה עוד בעת תזמין כמה חבר'ה שנעשה חפלה. יש את קטי קטרין שיש לה פיצוחים. עוד לא פירקתי את המזוודות. תראו איזה מיטה. אוי, אפשר פה לעשות, להתגלגל. אהובתי, זה רק בשבילך ובשבילי. הנה הפתח. סגור אותו.